Oyun kuran oyun. כן, אנחנו רואים את המסך שלך. אוקיי, מעולה. אני אתחיל. קצת על עצמי, אני טל, אני בן 25, אני עובד במג'יקליפ. זו חברת סטארט-אפ שהייתה לה קריסה מאוד מאוד מסיבית לאחרונה, אז אולי שמעתם עליה בחדשות. So it is a very performant language. אוקיי. טוב, אז בואו נתחיל, יש לנו הרבה חומר להקליק. אוקיי, אז בואו נתחיל קודם כל בלמה. אז הרעיון הוא שאני בעצם משתמש בוואטסאפ כבר הרבה מאוד שנים, אני מניח שגם כולכם, ולא באמת ברור איך הדבר הזה עובד. לפחות אני לא ידעתי. דבר שני שאתם יכולים לחשוב על מה אפשר לעשות באמצעות ידע כזה, הוא לבנות בוט, בעצם איזושהי תוכנת מחשב שיכולה לקרוא ולכתוב הודעות, preferably בפייתון, ואז אנחנו יכולים בעצם לעשות כל מיני עוזרים אישיים שבקבוצות עם חברים, אפשר במידה מסוימת גם לשלוח תמונות, להגיב על התמונות האלה, השמיים הם הגבול, באמת. אם אתם מכירים, בטלגרם נגיד, יש אינטרפייס כזה לעשות בוטים, אבל בגלל שאנחנו לא משתמשים בטלגרם, אז אין לזה יותר מדי ערך, לצערנו. אוקיי. אז בואו נתחיל ב... טוב, תכלס היום יהיה רק זמן למחקר, אז... בעצם בואו נראה מה אנחנו נספיק היום. המטרות שלנו להיום הן בעצם להבין איך האפליקציה מתקשרת עם השרת. כל התקשורת שעוברת, כאילו מה נשלח, מה לא נשלח, בעצם המטרה שלנו בסוף זה להתחקות אחרי הדבר הזה. אנחנו רוצים גם לדעת איך ההודעות עצמן עוברות. אם אני רוצה לשלוח הודעה למישהו, איך זה מגיע אליו, איך קבוצות ממומשות, איך מדיה ממומשת, איך שולחים תמונות, הקלטות, וידאו, עם כל הדברים האלה. מה שאנחנו לא הולכים לגעת בו בכלל, זה וואטסאפ ווב. בעיקרון, ההרצאה הזאת היא נטו על מה שקורה במכשיר האנדרואיד או האייפון שלכם. אוקיי. אז בואו קצת נסתכל על השחקנים, על הנפשות הפועלות. יש לנו שני מכשירים שמשתמשים בוואטסאפ, יש לנו את השרתים של וואטסאפ, ויש לנו את האינטרנט ביניהם. עכשיו, הרעיון שקליים מספר אחד, יש לו איזשהו ערוץ תקשורת, לשרתים של וואטסאפ, שבהם הוא יכול להגיד כל מיני פקודות, נגיד תעזוב את הקבוצה. יש לנו ערוץ לקליינט השני, שבו הוא יכול להגיד דברים אחרים, כמו תשנה את התמונת פרופיל שלי לכלבים וחתולים. בנוסף לשני הערוצים האלה, יש לנו ערוץ תקשורת של ההודעות, שהוא עובר דרך השרת לבין שני הלקוחות. והראינו שהצ'נל הזה יכול להעביר טקסט, יכול להעביר וידאו, הקלטות, תמונות, כל מה שאתם רוצים. ומה שנחמד בצ'נל הזה, זה שהוא, אם וואטסאפ אכן לא משקרים, הוא end-to-end encrypted. כלומר, למרות שהצ'נל עצמו, הבתים עוברים דרך השרתים של וואטסאפ, לוואטסאפ לא אמורה להיות יכולת לקרוא הודעות, בין אם זה הודעות טקסט, בין אם זה כל מדיה אחרת שתבחרו לשלוח. אוקיי, אז מה חוקי המשחק במחקר שלנו? קודם כל, אנחנו מניחים שיש לנו יותר ממכשיר אחד, כי זה באמת מה שהיה לי בזמנו. ההנחה השנייה שלנו זה שאחד מהמכשירים הוא רוטד. קצת על רוט, רוט זה בעצם היכולת באנדרואיד, זה כמו ג'יילברייק באייפון, זה היכולת בעצם לראות את כל הקבצים, לקרוא את כל הקבצים ולכתוב את כל הקבצים. זה בעצם הרשאות מערכת לכל המכשיר. מה שאין לנו כמובן זה את הסורס קוד של וואטסאפ, או את הסורס קוד של השרת וגם את הקוד של השרת. כלומר, כל מה שאנחנו יכולים לעשות מול השרת זה רק לדבר איתו כמו שוואטסאפ התכוונו שנדבר איתו. הרעיון המרכזי שאני רוצה להדגיש כאן זה שזה לא משנה איך, אין דרך לרמות. בסוף או שזה הולך לעבוד או שזה לא הולך לעבוד, וכל דרך היא אפשרית. אוקיי, אז בואו נראה איך אנחנו בעצם מתחילים את המחקר הזה. אז הדבר הראשון שאנחנו עושים זה אנחנו הולכים לאתר הרשמי של וואטסאפ. באתר הרשמי של וואטסאפ, כך הוא נראה, אנחנו יכולים לראות שיש איזשהו מסמך טכני שמתאר איך הדברים האלה עובדים. נשמע משהו שמאוד מעניין לקרוא. דבר שני שאנחנו יכולים לעשות זה להוריד את ה-APK. APK זה אפליקציות לאנדרואיד, ולמי שמכם לא מכיר, APK זה זיפ, פשוט שינו לו את הסיומת. וכשאנחנו פותחים את זה כזיפ, אנחנו רואים בעצם מלא מלא קבצים ותיקיות. ספציפית, קובץ מעניין הוא classes.dex, שזה בעצם קובץ שמכיל את כל הקוד של האפליקציה הג'וואי, ויש לנו תיקיית lib, שזה מכיל את כל הקוד של האפליקציה ה-C. אפליקציית וואטסאפ משתמשת גם בקוד הג'וואי וגם בקוד ה-C,
ולדעת ששניהם קיימים ולהבין איך שניהם עובדים חשוב בשביל התהליך. אוקיי, אחרי שפתחנו את הזיפ ויש לנו את הקלאס הזה DEX, אנחנו יכולים בעצם להתחיל להפעיל כל מיני כלי מחקר. כלי מחקר שאני מאוד מאוד אוהב זה JADEX, שהיכולת שלו זה בעצם לקחת APK ולנסות לעשות לו דיקומפילציה לג'אווה, כלומר להבין איך היה נראה הג'אווה שיצר את הקוד שאנחנו מסתכלים עליו עכשיו. עכשיו, כמובן שהתהליך הזה הוא לא מושלם, למעשה הוא כנראה מאוד מאוד גרוע. אנחנו מאבדים שמות של קלאסים, כמו שאתם יכולים לראות, והקוד לא מאוד מאוד מובן, אבל אם מתאמצים מספיק, אפשר פחות או יותר להבין מה קורה. עכשיו, זה כמובן במקרה הטוב. במקרה הרע, אנחנו רואים דברים כאלה, של R3.init שמקבל מלא R'ים, וכאילו, לא ברור בדיוק מה הולך שם. דבר שלישי שאנחנו יכולים לעשות, זה בעצם להסתכל על מה אנשים אחרים עשו. בסוף, וואטסאפ זה אפליקציה גלובלית, יש לה מלא משתמשים, עוד אנשים עשו את המחקרים האלה. עכשיו, אנחנו מחפשים באינטרנט וואטסאפ, API, בוט, דברים כאלה, ואנחנו מגיעים לשני פרויקטים מעניינים. אחד נקרא יוסאפ, שככה הוא נראה, זה בעצם פרויקט שהמטרה שלו בעצם מאוד דומה למה שאנחנו עושים, זה בוט לוואטסאפ בפייתון. זה למעשה אחת ההשראות לפרויקט שאני עשיתי. הבעיה המרכזית איתו היא שהוא לא מעודכן. כלומר, הוא מאוד מאחורי האפליקציה, ולכן הוא למעשה לא עוזר לנו. הוא כן יכול לעזור לנו לכל מיני מודיעין ודברים של איך זה היה או איך זה השתנה, כי דברים בסוף תלויים אחד בשני, אבל אנחנו לא יכולים לקחת את זה out of the box ולהשתמש בזה. פרויקט אחר שיש לנו זה פרויקט שנקרא Chat API, שזה בגדול אותו רעיון, אבל ב-PHP. עכשיו, הדבר הזה, המצב של הפרויקט הזה הוא בעצם יותר חמור, הוא שנתיים כבר לא נגעו בו, הוא בכלל אין שום קשר בינו לבין הפרויקט הנוכחי של וואטסאפ, וכמובן, הדבר הכי גרוע בפרויקט הזה, כמו שאמרתי, שהוא 100% PHP. זה לא כיף. דבר אחרון זה מה שאנחנו הולכים לעשות, בתור התחלה, זה לעשות, להקליט את תעבורת האינטרנט שהאפליקציה שולחת לאינטרנט. התהליך הזה נקרא סניפינג, בגלל התמונה המאוד כיפית של בן אדם שמרחרח את הקו לרשת, ובעצם ככה מבין איזה פקטות עוברות בקו. הרעיון הוא שבסוף, כמו שראינו בהתחלה, וואטסאפ הולכת לתקשר עם השרתים של וואטסאפ, ואנחנו יכולים לראות מה קורה שם. אולי נצליח להבין מה קורה שם, אולי לא, אבל זה אחלה נקודת התחלה. אז זה מה שאנחנו עושים. אנחנו משתמשים בתוכנה שנקראת Wireshark, ובעצם רואים את כל הפקטות שעוברות בתווך הזה שנקרא האינטרנט, ואנחנו שמים לב לכמה דברים חשובים. א', שכל הדבר הזה הוא TCP, שזה די חשוד, כי בסופו של דבר רוב התקשורות היום הם או HTTP, או SSL TLS, שבסוף כנראה מאחור הזה HTTPS, אז כבר יש פה משהו מאוד מאוד מוזר, אפשר להגיד. והדבר השני שאנחנו יכולים לראות זה קודם כל ה-IP, שאם נחפש אותו באינטרנט נגלה שזה אחד מהשרתים של וואטסאפ, והפורט, שהוא הוא לא גדול מדי, אז הוא לא אקראי כנראה, אבל הוא מיוחד. אנחנו לא מכירים אפליקציות שמשתמשות בו. אנחנו בסוף מתחקים אחרי כל הפקטות האלה, ומגיעים בסוף לאשכרה בתים שנשלחים בין הצדדים. אדום זה האפליקציה שולחת לשרת, כחול זה השרת שולח חזרה לאפליקציה, וזה בעצם הבתים. מצד שמאל אנחנו רואים את ההקסות שלהם, ומצד ימין את מה שאפשר להדפיס, את התצוגה ההדפיסית שלהם. עכשיו, יש למישהו מכם רעיון, מה אפשר להבין כבר מלהסתכל על הסטרים הזה? רגע, יש לי שאלה של לפני זה, איך בכלל הגעת, הרי אם התקשורת היא ב-SSL, איך בכלל הגעת, כאילו, איך בכלל הגעת לעשות לזה דיקריפטינג? אז זה הרעיון, זה בדיוק הקטע היפה, שהתקשורת היא לא SSL, היא TCP. וואו, אוקיי. איך הוא בכלל יודע שהוא מדבר עם השרת האמיתי של וואטסאפ ולא man in the middle? אנחנו נגיע לזה, זה מגיע. אבל בגדול, בהתחלה אנחנו ב-TCP. ואז השאלה היא, מה אפשר להבין מה-TCP הזה? יש לי מישהו רעיון? כאילו, אני מניח שהם העמיסו את כל מה שה-SSL עושה על המין פורמט, מין פרוטוקול שהם בנו, שמתקשר את זה ב-TCP. בגדול, אתה צודק מאוד. אוקיי, אז אני אגלה את התשובה. הדבר הראשון שאנחנו מבחינים, זה שיש פה פאטרן של 0-0, 0-0, ואז איזשהו מספר, וזה חוזר על עצמו בהרבה חלקים, ומה שנחמד הוא שאם אנחנו נסתכל, נגיד, על
השיחה הראשונה, או על הדבר הראשון שאומרים, ההודעה הראשונה, הגודל שלה הוא בדיוק מה שרשום שם בגודל. כלומר, יש לנו פה סוג של סגמנטציה. שלושה בתים שאומרים מה הגודל, ואחרי זה הגודל, בביג אינדיאן, מי שמכיר. אוקיי? אוקיי, אז אנחנו מקלפים את השכבה הזאת, ואנחנו רואים מתחת עוד משהו. מי שיכול לנחש מה מיוחד בדברים שאחרי השכבה הזאת? זה כאילו שאלה יותר קשה, אז אני אתן אפילו פחות זמן. אוקיי. אנחנו רואים שכל הבתים שאחרי זה, ואולי עוד כמה בתים אחרי, תמיד מתחילים באחד, והניבל השני בבית תמיד הוא או שתיים או A. עכשיו, זה לא נשמע כל כך מיוחד, אבל אחרי כמה ימים של התבחבשות עם הפרוטוקול, מסתבר שזה חשוב. למה זה חשוב? אם מישהו מכיר פרוטובאף, אז ככה נראה פרוטובאף. אוקיי. אז בואו נעשה סקירה קצרה על פרוטובאף. פרוטובאף זה בעצם פרוטוקול סיריאליזציה. המטרה שלו בעצם זה לקחת איזשהו מבנה נתונים מאוד מסובך שנמצא אצלי בקוד, ולהעביר אותו דרך טווח מסוים שמקבל רק בתים. נגיד לדוגמה, לאינטרנט. הרעיון שלו זה שיש, אני מחליט מראש איך הולכת לראות ההודעה שלי, איפה, כמה מחוזות הולכים להיות שם, כמה מספרים הולכים להיות שם, כמה הודעות מקודנות הולכים להיות אחד בשני, ואז בעצם יש לי איזשהו קומפיילר שמקמפל את ההודעה שלי, את הטמפלט הודעה שלי, לקוד שיודע לסרלז ולעשות דיסרליזציה לאובייקטים. מה הולך, אשרף? רגע? איפה אתה כבר עליך? זה לא אליי. אוקיי. אז ככה נראית הודעה, הקובץ נקודה, קובץ נקודה פרוטו, ויש לנו פה שתי הודעות, שה-outer message מכיל את ה-inner message. אנחנו יכולים לראות שלכל שדה יש טייפ, בין אם זה פרימיטיב אין, בין אם זה פרימיטיב סטרינג, בין אם זה פרימיטיב מסג' אחר. יכולים לראות שיש איזשהו qualifierים, שאופשינל אומר שזה יכול או לא יכול, לא חייב להופיע במסג' המקורי, repeated אומר שזה מערך. כלומר, ה-string capabilities הוא למעשה מורכב בהרבה מאוד סטרינגים. עוד דבר שאנחנו יכולים לראות כאן זה בעצם טאגים, שזה בעצם סוג של אינדיקציה לאיפה אנחנו נמצאים בהודעה. זה בעצם מאפשר לנו להוסיף שדות, להוריד שדות, ופרוטובאף ידע להתמודד עם זה. זה אחד מהפיצ'רים המאוד מאוד אהובים על מתכנתי פרוטובאף. בכל מקרה, אנחנו מפעילים את זה, על זה את הקומפיילר, ומגיעים לקוד המגיל הזה, שאיכשהו עובד זה לא באמת חשוב, מה שחשוב זה ש... שאלה, איך ידעת עכשיו, איך ידעת מה המבנה של הפרוטובאף שלך? כלומר, שזה שתיים, name, version. כרגע אני החלטתי אותו. זה הודעה שאני הכנתי, לא קשורה לוואטסאפ. סבבה. אוקיי. ואז, אחרי שקימפלנו, בעצם הגענו לקוד הזה, אנחנו לא באמת משנים את הקוד הזה בשום צורה, אנחנו רק משתמשים בו כדי לסרלז את ההודעות שלנו. אז איך זה קורה? יש לנו את האובייקט, פתאום יש לנו אובייקט שנקרא Outer Message, אובייקט פייתוני לחלוטין. אנחנו ממלאים את השדות שלו במה שאנחנו רוצים, אפשר למלא גם את האובייקט Inner שהוא בתוכו. בסופו של דבר אנחנו קוראים לפונקציה Serialize to String, וזה בעצם נותן לנו איזה שהם בתים שלא אכפת לי מה קורה בהם מאחורי הקלעים, הוא פשוט שולח אותם למישהו אחר, הוא מפעיל את הפונקציה ההופכית, והם מקבלים את ההודעה בשלמותה. בסדר? עכשיו, בגלל שאנחנו ספציפית חוקרים, אז כן מעניין אותנו מה קורה מאחורי הקלעים, אז בואו נסתכל איך ההודעה הספציפית שלנו מתקמפלת. אז אנחנו יכולים לראות שהבית הראשון שיש לנו הוא FSA, מאוד מזכיר את מה שראינו אז, כאשר 0 זה קצת, לא בדיוק 0, אלא 5 ביט מתוך ה-0 הזה, כלומר ה-0 ועוד ביט מה-A, שהם אומרים מה הטאג, וה-A, שלושת הביטים הנותרים, הם מתארים מה הסוג. אז במקרה הזה, FSA מתאר סטרינג, מתאר סטרינג בטאג אחד. אם תסתכלו על זה בבינארי, זה יוצא 1-0-1. לא, יוצא 1, לא יודע. הרעיון הוא שאחרי זה מגיע לנו איזשהו בייט של אורך, 9, ואחרי זה דאטה באורך 9. כלומר, מה שאנחנו מסתכלים עליו עכשיו, זה על השדה אדרס. אוקיי. אנחנו יכולים לראות שיש עוד שדות כאלה, ושוב, כמו שראינו אז, התחיליות 1, 2 ו-2A ו-1A זה משהו שחוזר על עצמו די הרבה. אוקיי? סבבה. אז עכשיו אנחנו, בינתן הידע הזה, שאנחנו יודעים מה אנקודינג של טאגים, אנחנו יודעים בעצם איפה נכנס הטאג, איפה נכנס הלנקס, איפה נכנס הסוג של המשתנה, אנחנו בעצם מכניסים את זה לפרוטוקול שראינו,
ומחלצים את המסג' הבא. עכשיו, שימו לב שבמסג' הזה, מצד אחד אנחנו יכולים לדעת מה האורך של השדות שהוא אמור להכיל, מה שאנחנו לא יודעים זה את השמות של השדות. אנחנו בעצם עשינו פה סוג של reverse engineering למה שעבר על הקו, כדי למצוא את ההודעה שהרכיבה אותה. אוקיי? עכשיו, אנחנו יכולים לראות פה שהאורכים הם, לפחות האורכים בהתחלה, הם מאוד מאוד מיוחדים. כלומר, 32, 48, 16, זה האורכים שהם מאוד יפים למתכנתים, אם אתם כמוני. מה שעוד אפשר לראות זה שהתוכן שלהם, אפשר לראות את זה כאן בירוק אחרי, התוכן, תסמכו עליי, הוא אקראי. נראה כאילו ממש מישהו נרדם על המקלדת וכתב אותו, ולכן אנחנו חושדים שמדובר בעצם באיזשהם מפתחות הצפנה. אבל אנחנו לא יודעים, יכול להיות שזה שהוא הדר, או, זה לא ברור. אוקיי, אז בואו נמשיך לחקור. עכשיו... כן. טל, יש... חיפשת אם יש ל-Wireshark איזה פלאגין של פרוטובאף? אני לא חושב שזה היה עובד, כי קודם כל אני לא מכיר מישהו שמפענח פרוטובאף בלי שיש לו את המסג' מראש. כאילו בעיקרון פרוטובאף לא אמורים לעשות לו reverse engineer אף פעם. אתה אמור לדעת מראש, שני הצדדים אמורים להסכים מראש על ההודעה. כן, שום דבר לא אמורים לעשות. טוב, אני חיפשתי קצת ומצאתי משהו, אבל אני לא יודע אם זה עובד. אוקיי, יכול להיות מאוד שזה עובד, יכול להיות, אני לא בדקתי הכל. אוקיי, עכשיו בואו ננסה להבין קצת מה הפרוטובאף הזה אומר. אז אנחנו ניגשים ל-white paper של וואטסאפ, ה-white paper זה בעצם ה-PDF של וואטסאפ שמתאר איך כל ההבטחה שלהם עובדת, ובעמוד 10 אנחנו מקבלים פסקה אחת מאוד מאוד מתומצתת, שבה יש את הבאזוורד noise pipes, ואת כל הבאזוורדים האלה שמי שמכם מכיר זה אלגוריתמי הצפנה והאשינג, כל מי שלא מכיר זה לא חשוב. הרעיון הוא שה-noise pipe זה משהו ש... נשמע חשוב, נשמע חשוד, ולכן אנחנו מחפשים עליו באינטרנט. אז מסתבר שנויז זה פרוטוקול. פרוטוקול שהמטרה שלו היא בעצם להווה תחליף ל-SSL TLS, בדיוק כמו שרם טען שצריך הצפנה. והרעיון שלו הוא שהוא בעצם אמור להיות יותר מאובטח ויותר מהיר, יותר יעיל, מבחינת הודעות. אנחנו רואים, אני קצת מסתיר פה את עצמי, אבל הרעיון ש... יש לנו שני סוגי מפתחות שמדובר פה. מדובר פה על מה שנקרא Static Keeper, שזה מפתחות שהם שוהים, ו-Ephemeral Keeper שהם מפתחות נדיפים. עוד אנחנו רואים שיש פה איזשהו סוג של ASCII art של handshake, איך הוא עובד, מלא חצים ואותיות, שאני חייב להגיד שאני קראתי לזה קו ירוש, וחיפשתי כמובן קיצור דרך. אז ברגע זה הפסקתי לקרוא את זה, וחיפשתי באינטרנט קצת על נויז. אז קודם כל גיליתי שזה איזשהו סוג של החלפת מפתחות, מה שנקרא Key Exchange. ובגלל שזה מסובך, חיפשתי קיצורי דרך אחרים. מה שכן הצלחתי למצוא בגיט, זה Client Server בנויז של נויז שכתובים בפייתון. ואז כדי להבין את הפרוטוקול, מה שעשיתי זה כתבתי Client, תוך כדי שהשתמשתי בסרבר כבר כתוב, וברגע שיש לי Client שעובד, השתמשתי בקליינט שכתבתי כדי ליצור סרבר. ואז הלכה למעשה גם קיבלתי קליינט וסרבר משלי, שכתובים איך שאני רוצה, וגם הבנתי איך הפרוטוקול עובד על בוריו, בצורה מאוד מאוד מהירה. אוקיי, אז לפני שנצלול לפרוטוקול עצמו, בואו קצת נבהיר מה זה אומר Key Exchange. אז בעיקרון... יש לך שאלה. הפרוטובאף זה בעצם implementation detail של noise, כלומר noise מנהל את הכל, ופרוטובאף זה בפנים? אפילו לא. פרוטובאף זה implementation detail של וואטסאפ לאיך הם מממשים את נויז. סבבה. אוקיי. אז בואו נדבר קצת על החלפת מפתחות, איך בעצם קסם של הצפנות אסימטריות עובדות בעצם בעולם האמיתי. אז יש לנו בעצם איזושהי סכימת הצפנה, שהיא מעל שדה N וגנרטור G, מי שמכם בקיא במתמטיקה, מי שלא כל כך בקיא במתמטיקה, תחשבו על זה בתור צבע בסיס, נגיד כחול. יש לנו את אייס, שזה... הבן אדם הראשון שרוצה לדבר, והוא מייצר מספר אקראי ומעלה את הבסיס שלנו בחזקת המספר הזה. מציאת מספר אקראי בעצם שקולה לבחירת צבע אקראי, נגיד צהוב, והחזקה היא שקולה לערבוב. ואז בעצם קיבלנו את הירוק הלא כל כך יפה הזה. מצידו של בוב, הוא עושה בדיוק אותו דבר, מייצר מספר אחר ומעלה בחזקת המספר הזה, ואני מקווה שאני לא מסתיר עם ה... עם עצמי, הצבע שהוא בחר זה אדום, וכשהוא מערבב עם כחול יוצא לו סגול.
עכשיו, את הצהוב ואת האדום, זה נקרא המפתחות הפרטיים, ואותם א' ובוב שומרים לעצמם, את המפתחות הפומביים, הירוק והסגול, הם מעבירים אחד לשני. הרעיון הוא שבאמצעות המפתח הפרטי של בוב והפומבי של אליס, או לחילופין, באמצעות המפתח הפרטי של בוב והפומבי של אליס, ניתן לערבב אותם ביחד ולהגיע לצבע המשותף. כמו שאתם רואים כאן, צהוב וסגול נותנים את הכתום הזה, וכך גם ירוק ואדום. הסיבה לכך הוא שזה לא משנה באיזה סדר מערבבים צבעים, אם אתם חושבים על זה. אני יכול לערבב צהוב, כחול ואדום, וזה מה שיצא לי. וזה לא משנה כאילו מה הסדר שלי בעצם. אז הקסם הראשון הוא ששניהם מקבלים את אותו סוד. הקסם השני, והקסם אפילו היותר מגניב, זה שאם אני עכשיו יושב על הקווים, אני איזושהי ממשלה מרושעת שרוצה לפענח את כל ההודעות, אני מקבל את הירוק, מקבל את הסגול, מנסה לערבב אותם, מקבל איזשהו צבע מגיל כזה, ואין לי שום דרך להוציא את הצבע הכתום היפה. הלכה למעשה מה זה אומר, שהתקשורת בין אליס ובוב מוצפנת לחלוטין, ואף אחד שהקשיב אפילו לכל השיחה מההתחלתה ועד סופה, לא יכול לפענח מה שהם אומרים. אוקיי, אז בואו קצת נסכם את זה במילים. לכל אחד מהצדדים יש מפתח פרטי שהוא מגנרט ממנו מפתח פומבי, מחליפים את הפומבים, פרטיים שומרים בצד, אפשר ליצור מזוג של פומבי פרטי, לא משנה איזה מהזוגות, אפשר ליצור איזשהו סוד משותף, ואם אין לך אף מפתח פרטי, אתה לא יכול ליצור את הסוד המשותף הזה. אוקיי. אני מקווה שאני עדיין, כולם עדיין איתי. אז בואו נחזור כרגע לפרוטוקול של נויז, ונראה איך הוא משתמש בפרימיטיבה הזאת של החלפת מפתחות. אז פרטים טכניים... שאתה יכול להגיד, כאילו, הסברת כאילו את הדבר המורכב הזה עם החלפת מפתחות, יכול להגיד מלכתחיל מה הייתה המטרה, כאילו, מה הם בכלל מנסים להשיג פה? כן, כן. המטרה שלנו היא להרים תווך מוצפן, להרים ערוץ תקשורת מוצפן על גבי ערוץ תקשורת לא מוצפן, בלי שאני יודע שום דבר על השותף שלי לשיחה, ובלי שאף אחד שמשתתף בשיחה, שלא משתתף בשיחה, יוכל לפענח מה כתוב שם. אבל אם אתה נותן את הציבורי שלך, והוא נותן את הציבורי שלו, אתה לא כבר יכול לשלוח לו הודעות מוצפנות עם הציבורי שלו? אתה יכול, אבל אף אחד שאין לו את הפרטי שלך, לא יכול לשלוח לו את אותם הודעות מוצפנות. בעצם זה לא בדיוק מפתח ציבורי ופרטי, זה יותר סוג של החלפת מפתחות דו-כיוונית. כאילו זה לא שהוא החשוב ואתה הפחות חשוב, ולא יש את המפתח הפומבי, שניכם הם הישויות החשובות, ושניכם משתתפים אקטיביים בסיפור הזה. זה לא כמו נגיד RSA, שבו יש משתתף אחד שהוא השרת, ומשתתף אחר שהוא הלקוח, והלקוח פחות או יותר בצורה אופליינית יכול לוודא את זהות השרת. אגב, החיסרון פרוטוקול הזה הוא בדיוק שאף אחד מהצדדים לא יכול לוודא את הרשות, שהבן אדם שמדבר איתו הוא אכן הבן אדם שמדבר איתו. הלכה למעשה, אם איבה הייתה קצת יותר חכמה וחזקה, היא הייתה יכולה לא רק להסתכל על פקטות, אלא גם לשנות פקטות. ואז בעצם היא יוצרת שתי זוגות מפתחות, לאחד היא מביאה את הזוג הזה, לאחד היא מביאה את הזוג הזה, ולהעביר ביניהם הודעות. לכן צריך להכניס פה איזשהו סוג של מנגנון אותנטיקציה. איזשהו סרטיפיקט, אם אתם מכירים. אוקיי, אז את זה כבר סגרנו במילים. עכשיו בואו נראה איך נויז עושה את זה. גם כולל ה-authentication. אז הוא משתמש במה שנקרא קרב 25519, שזה איזשהו של אובייקט מתמטי. הרעיון שיש לנו, כמו שאתם זוכרים מהמאמר, מהפרוטוקול של נויז, יש לנו שני זוגות מפתחות, כלומר ארבע סך הכל. אחד שהוא סטטי, שוהה, שזה בשביל בדיוק אותנטיקציה, ברגע שאני זוכר את המפתח הסטטי של הבן אדם שאני מדבר איתו, אף אחד אחר לא יכול לזייף את המפתח הזה. איך אני מקבל את המפתח הסטטי הזה, זה אנחנו נגיע בהמשך. עוד סוג מפתח שיש לנו, זה המפתח הנדיף, הזוג מפתחות הנדיף, שהמטרה שלו בעצם זה שאם אנחנו נצפין את אותה הודעה עם אותו מפתח, זה לא יראה אותו דבר. זה בעצם עוד סוג של שכבת הגנה מפני ממשלה מרושעת. בסדר? אוקיי. כמו שהנויז רצו לעשות, הדבר הזה הוא הרבה יותר פשוט מ-SSL או TLS, אני לא יודע אם פעם יצא לכם להבין איך הדבר הזה עובד, זה הרבה יותר מסובך. ואחד מהכללי אצבע שאנחנו עושים זה, תמיד אנחנו איכשהו מטפינים עם המפתח הנדיף ואז מביאים את המפתח הפומבי הנדיף, ואז בעצם אי אפשר לחתום הודעות שלנו. שתי הודעות שנראות אותו דבר לא יראו אותו דבר כי המפתח הנדיף כל הזמן משתנה. עוד קצת על הפרוטוקול, יש לנו שני אופני פעולה.
אחת, שאנחנו לא יודעים את האותנטיקציה של השרת, ולכן השרת חייב לתת לנו איזשהו סרטיפיקט חתום, וכל מיני דברים קלאסיים כאלה. במקרה שלנו, השרת נותן איזשהו סרטיפיקט שחתום על ידי מפתח שנצרב בתוך האפליקציה כשהכינו אותה, אז אנחנו בעצם פותחים בו אוטומטית. אופציה שנייה זה שהקליינט כבר יודע, זה קורה אחרי ההנדשייק הראשון מול השרת, ובמקרה הזה, עצם העובדה שהשרת מחזיק במפתח השואה שלו, הוא בעצם הוכחה לזה שהוא אכן הבן אדם שאנחנו, אכן השרת של וואטסאפ. אוקיי. בגדול הרעיון הוא שכמו שראינו בדוגמה עם הצבעים, לוקחים את כל ארבעת המפתחות ביניהם, מערבבים אותם, עושים איזה מישמש, מישמש כזה בכולם, מקבלים בסוף צבע מאוד מאוד מגיל, כנראה קרוב לשחור, שאיתו שני הצדדים מצפינים הודעות ומדברים. אוקיי. אז איך הדבר הזה מומש בפועל? בואו ניתן קצת סיכום. אנחנו, בואו קצת נעשה ריקאפ למה שאנחנו רוצים. יש לנו את הפרוטוקול הזה של נויז, והוא נראה מאוד מאוד מובטח, ואנחנו רוצים להמשיך את התהליך חקירה שלנו ולהבין בעצם מה קורה שם. אוקיי? אז בשביל זה אנחנו צריכים להבין איך הפרוטוקול הזה מומש, אשכרה בספרייה, לא רק איך הוא עובד. אז פה אנחנו חוקרים, ממשיכים לחקור את האפליקציה, ומשתמשים בהרשאות ערוץ שיש לנו, ועושים LS על תיקיית הקבצים שלה, ומגלים שהם משתמשים במה שנקרא libcurve2559, שזה בעצם הספרייה שאחראית על כל ההצפנות, על הגנרות מפתחות, ערבוב הצבעים וכל הדברים האלה. אם יש לכם עכשיו רעיון, בהינתן כל המידע הזה שאנחנו יודעים עכשיו, מה אנחנו יכולים לעשות? כדי להבין, כדי להמשיך את התהליך חקירה שלנו. אתה יכול להרים שרת נויז ולשים בתוכו את ההודעות ולראות אם הוא מפרסר אותם או משהו? זה לא יעבוד, כי כאילו אפשר לעשות את זה, וזה בסוף מה שנעשה, אבל אי אפשר לעשות את זה סתם ככה נאיבית, כי המפתחות, כי יש פה הצפנה מסוימת, צריך לשבור את ההצפנה במובן מסוים כדי להבין מה כתוב. אז עכשיו, כן, אז עכשיו אנחנו לא, אני לא מתכנן פה לתת לכם עבודת פרס נובל על איך לשבור הצפנות מודרניות, אבל מה שאני כן הולך להראות לכם זה איך אפשר להחליש הצפנות באמצעות כל מיני דרכים יצירתיות. אז אני לא יודע מי מכם שמע על פאצ'ינג, אבל הרעיון הוא שכל דבר בעולם בעצם זה דאטה, אפילו קוד. זאת אומרת שספריות הן בעצם בסוף קבצים, והקבצים האלה יש להם תוכן, והתוכן הזה שהמעבד מפרש אותו הוא נהיה קוד. אבל הרעיון הוא שאנחנו יכולים לשנות את הקבצים האלה כמו שאנחנו יכולים לשנות כל קובץ אחר, בעיקר אם יש לנו רוט, ואם נשנה אותו בדיוק כמו שצריך, אז אפשר לשנות את הקוד בעצם לכל מה שאנחנו רוצים. עכשיו, בפועל זה מאוד קשה לעשות, אני לא יודע מי מכם יסתכל על קוד אסמבלי בחייו, אבל זה לא סימפטי, אבל אם זה, השינוי הוא יחסית קטן, זה משהו שהוא לגמרי סביר ומקובל לעשות. אז בואו נראה איך זה עובד תכלס במקרה שלנו. זה הקוד של פונקציה שנקראת Generate Private Key, שהמטרה שלה בגדול זה לקחת, לקרוא רנדום, ולהפוך אותו למפתח שאפשר לעבוד איתו. בעצם לקחת רנדום וליצור ממנו צבע שאפשר להרבב. בסוף אפשר לראות קודם כל שיש לנו את האשכרה בתים שכתובים לקובץ. הבתים האלה מתורגמים על ידי המעבד להוראות האלה, שבעצם מה שפחות או יותר בן אדם יכול להבין, כל מיני אינסטרקשנים שאפשר להבין פחות או יותר מה הם עושים. ואם אנחנו נעשה איזושהי פונקציה מאוד מתקדמת של דיקומפייל הקוד, העורך שלנו מנסה פחות או יותר להבין מה קורה שם, מה היה בקוד מקור, ומה שמעניין אותם זה שלושת השורות האלה, שבו אנחנו בגדול לוקחים את המערך של הבתים האקראיים האלה, משנים אותו קצת כדי שיתאים לאובייקט המתמטי שאנחנו רוצים לעבוד איתו, ומחזירים אותו. עכשיו, מה שנחמד הוא, שאנחנו יכולים לשנות בתים מסוימים בקובץ הזה, מה שיגרום לשינוי מסוים בפעולות שהמעבד יעשה, מה שיגרום לשינוי של השלוש שורות שראינו למעלה, לשורות שראינו למטה. ואז הלכה למעשה, אם אתם רואים מה הקוד שלמטה עושה, הוא בעצם הולך על המערך ומאפס את כל האיברים בו, חוץ משני האיברים האחרונים, האיבר ה-30 והאיבר ה-31. ואז מה קיבלנו בעצם? קיבלנו שכל המפתחות הפרטיים שיוצרו על ידי המכשיר הזה, הולכים להיות 30 אפסים, 30, בית 31 הולך להיות איזשהו משהו אקראי, אבל הוא רק בית אחד, ובית 32 תמיד הולך להיות 64. מה שזה בפועל אומר, זה שבהינתן מפתח פומבי, אנחנו יכולים לעשות בינתנו מפתח הפומבי של וואטסאפ, נגיד, לקחנו אותו פה מהפרוטובאף, אנחנו יכולים לעשות אינומרציה על כל המפתחות שנראים אותו דבר, מלא אפסים ואז בית אקראי ואז 64,
ובעצם לשבור את המפתח הפומבי, כלומר, לחזור מהמפתח הפומבי למפתח הפרטי. משהו שכביכול אמור להיות בלתי אפשרי, אבל בגלל שסוג של שיחדנו את הספרייה, אנחנו יכולים לעשות את זה. בעצם יש לנו פה סוג של דלת אחורית. אתם יכולים לראות שהמפתח שהגיע הוא בדיוק מפתח מהצורה שהכנו, מלא אפסים, בית אקראי, ואז 0640, שזה 64. אוקיי? אז מה שקורה, אנחנו דחפנו את הספרייה למכשיר, רואים, יכולים לקרוא את ההודעות, ובסוף מפעילים על כל הסשן הזה שאנחנו רואים את הסקריפט שלנו ששובר את המפתח, ואנחנו מקבלים את ההודעות האלה. מה שאנחנו יכולים לראות בהודעות האלה, קודם כל, שהם לא נראים כמו זבל, כי זה מתחיל ב-0008, שזה כבר מעולה, זה אומר לנו שכאילו עברנו איזשהו שלב, הצלחנו, ומה שאנחנו עוד יכולים לראות זה שיש פה איזשהו סוג של מחרוזות שבן אדם יכול לקרוא. מה שאומר לנו, מה שמחזק את ההנחה, שאין פה עוד הצפנה. זה כאילו מצב מעולה, פה אנחנו כאילו מאושרים עד הגג. עכשיו הגענו לשלב הבא, מה אנחנו עושים עם הדבר הזה? אז בשלב הזה אנחנו מבינים שיש פה איזה סוג של encoding, מתחת לאנקריפשן שהרגע פתחנו, וכדי למצוא את האנקודינג הזה, אנחנו חוזרים חזרה לכל החומרי קריאה שהיו לנו, ואנחנו מגיעים לספרי הצ'אט API, שדיברנו על הזאת שכתובה ב-PHP, ואנחנו רואים שיש שם קוד שמטפל בדיוק ב-F8, אם זה נשמע לכם מוכר. אז מה שאנחנו עושים זה קוראים את כל הקוד הזה, רואים שקודם כל הוא עושה שתי דברים, קודם כל הוא מפענח דברים כמו read list size, אנחנו רואים לפי השם של הפונקציה, הוא מטפל ברשימות, מטפל בטאגים, מטפל בכל מיני דברים כאלה. עוד דבר שהוא עושה, זה, יש לו איזושהי רשימה של מחרוזות ידועות, מחרוזות שמשתמשים בהן הרבה, והוא בעצם מחליף אותם באיזשהו קוד כדי לחסוך במקום. בכל מקרה, עוברים לכל הדבר הזה, מבינים מלא קוד PHP, אוכלים חרה, מכניסים את זה לסקריפט פייתון, ומגיעים לדבר הזה, שהוא הרבה יותר מובן וסימפטי לבני אדם לקרוא, זה פשוט XML. פה אנחנו אפילו עוד יותר מאושרים, כאילו, וואטסאפ מדבר ב-XML, ואנחנו יכולים לקרוא אותו עכשיו. מעולה. עוד נקודה שאני רוצה להכריז, זה שהעובדה שספרייה בת 4 שנים עדיין יכולה לעבוד עם הוואטסאפ, מה שמראה לנו בעצם שזה בדיוק אותו דבר כמו קודם, החברה, עם כל הכבוד לזה שזה וואטסאפ, יש לה הרבה מאוד legacy code, והם פשוט לקחו את כל מה שהיה להם ועטפו את זה בנוט. זה כזה מאכזב שבתוך כל הטיבת אוצר הזה יש XML, כי עבדו כל כך קשה כדי להגיע לזה, וזה XML בסוף. כולם עושים טעויות, אפילו וואטסאפ. אוקיי. אז אנחנו קצת מסתכלים בעין על ה-XML, רואים שיש מלא טאגים כאלה, IB, IQ, present, message, message נשמע נחמד. יכולים לראות שבמסאג' ועוד דברים, יש לנו את המספר טלפון שאנחנו מקבלים ממנו את ההודעה, אז זה כבר אינטיקציה מטורפת. יכולים לראות שיש פה את הסוג הודעה, אז אנחנו יודעים שמה שכתוב למטה הוא טקסט. מה שאנחנו לא יכולים לראות זה את לצערנו את התוכן של ההודעה, נראה שיש פה עוד שכבת הצפנה. זה ה-end-to-end encryption שדיברנו עליו מקודם. עוד נקודה שאני רוצה להסב את תשומת לבכם, לזה שיש לנו, הדבר הראשון שאנחנו מקבלים מהשרת זה איזשהו tag success, שהוא בגדול אומר, הצלחת להתחבר בהצלחה. מה שכן, לא היה לנו שום credential. בשום מצב, לא שלחנו מספר טלפון, השרת לא אימת שאנחנו אכן מי שאנחנו, ואז אני, כאילו, אני בשלב הזה שאלה לי את השאלה, רגע, למה השרת בוטח בי? כאילו, סבבה, יש פה noise, אבל אז מה? כאילו, למה השרת, איך השרת יודע שאני אני, ולא מישהו אחר שזייף לי את המספר טלפון? אז אנחנו נגיע לזה בהמשך. אני רוצה קצת להתעכב על הטאגים עצמם ב-XML. אז כמו שאמרנו, יש לנו טאג שנקרא IQ, שהמטרה שלו זה בעצם סוג של request לשרת. זה בעצם ה-leave group, set profile picture, כל הדברים האלה עוברים דרך IQ'ים. אני מבקש מהשרת משהו, והוא מחזיר לי תשובה, הצלחת, לא הצלחת, או מידע מסוים, אם זה נגיד get all my groups. טאג אחר שאנחנו רואים זה מה שנקרא chat state, שזה מה שנשלח לשרת, במקרה הזה זה הגיע אליי, שזה אומר בן אדם השני מקליד הודעה, זה בדיוק הפופ-אפ של הקליד שאתם רואים בוואטסאפ, והאשכרה הודעה שהוא שלח, שמגיעה אלינו. עוד דבר שאנחנו יכולים לראות זה רסיט, שזה בעצם, אפשר לראות שבסוף פה יש טייפ ריד, שאומר בסוף, תסמן שתי ויים כחולים, קראתי את ההודעה שלך. אוקיי, אנחנו כן יכולים לראות ששוב כמו קודם, את ההודעה אנחנו עדיין לא יכולים לפענח, יש פה עוד הצפנה. אז בואו נעבור לטפל בהצפנה הזאת. עד כה הכל בסדר? כן. מעולה. אז end-to-end encryption, כמו שדיברנו קצת בהתחלה, הרעיון הוא בעצם לדבר עם מישהו אחר, כך שאף אחד שיושב על הקווים, או אפילו השרתים של וואטסאפ, אפילו שהם אלה ששולחים את ההודעות שלי, מעבירים את ההודעות בעצם כמו מרכזייה, אפילו הם לא יוכלו לקרוא את ההודעות.
עכשיו, איך אנחנו פותרים את זה? אנחנו, כאילו, איך אנחנו חוקרים מה קורה שם? אנחנו שוב פותחים את ה-white paper, ומסתכלים בעצם מה יש להם להגיד על ה-end-to-end encryption הזה, ואנחנו רואים שקודם כל, הם מודעים לזה שיש end-to-end encryption, שזה כבר חדשות טובות, ורואים שהם משתמשים במה שנקרא signal protocol. לא ברור. אנחנו כמובן לוקחים את הסיגנל פרוטוקול הזה, מחפשים אותו בגוגל, והנה מה שגיליתי. אז יש לנו שני אנשים, כרגיל אליס ובוב, והרעיון שאנחנו משתמשים ב, אנחנו משתמשים ב-key exchange, במונה, בערבוב צבעים שהראינו מקודם, אבל לוקחים את זה לאקסטרים. בעצם מאפשרים דרך השיטה הזאת לעשות איזה סוג של הצפנה קצה לקצה מאוד מאוד חזקה. אז הדבר הראשון שאליס עושה זה לוקחת מפתח פומבי מהשרת, שבוב שם שם מבעוד מועד, ומכינה מפתח משלה, ועושה את הערבוב צבעים הזה, ויוצרת סוד משותף מספר אחד, שאותו היא שולחת לבוב, ביחד עם ההודעה. אז יש לנו את הסוד המשותף הזה, הכתום, אותו כתום מקודם, במקרה, והיא שולחת הודעה שמוצפנת בכתום הזה. בוב מצידו, מחשב כמובן עם כל המידע שיש לו, הרי יש לו את המפתח הפרטי שהוא שם בשרת מבעוד מועד, יש לו את המפתח הפומבי של אליס קי שלחה לו אותו הרגע, והוא יכול לחשב את סוד משותף מספר 1 ולפענח את ההודעה. אחרי זה מה שהוא עושה זה יוצר מפתח חדש לחלוטין, מחשב את סוד משותף מספר 2 ושולח הודעה חדשה שמוצפנת באמצעות סוד מספר 2. כמובן הוא שולח את המפתח הפומבי שהוא הרגע יצר לאליס. והראינו שבעצם משתמשים במפתח שהרגע בוב יצר, ובמפתח הקודם של אליס. כלומר, כל פעם יש לנו פה סוג של כזה כמו נטילת ידיים, שאתה מחזיק את הכלי ושופך על היד, ואתה מחזיק את הכלי ביד השנייה ושופך על היד השנייה. כאילו, משהו מאוד דומה לזה. בעגה המקצועית זה נקרא ראצ'ט, כי זה מזכיר את החבלי טיפוס האלה, שאתה פותח, מרים, סוגר, פותח, מרים, סוגר. וככה בעצם המפתח מתקדם לכלפי מעלה. ואז יש לנו, כמובן, הדבר הזה ממשיך וממשיך, יש לנו סיקרט 3 וסיקרט 4 וסיקרט כמה שהצדדים רוצים לדבר. והרעיון הוא בעצם להגביר הבטחה. כלומר, לא משנה באיזה שלב המפתחות אולי יצאו החוצה, הוזלגו, מישהו יצליח לפענח את ההודעה, הודעה אחת אחרי זה כבר אין לו כלום. נוצרו מפתחות חדשים והוא שוב לא מבין כלום. רגע, אבל אם המטרה של ההצפנה הזאת, זה כאילו, זה גם להגן מפרוצים חיצוניים, וגם להגן מוואטסאפ עצמה. כן. אבל זה כאילו, זה הכל מסתמך לזה שהמפתח הציבורי שקיבלת מהשרת בהתחלה, ב-requests, Bob's public keys from server, שהמפתח הציבורי הזה באמת היה זה של בוב, נכון? אתה צודק לחלוטין, ולכן אני לא זוכר איך נכנסים לפיצ'ר הזה, אבל פעם היה פיצ'ר שבו אתה סורק ברקוד כדי לאמת שאתה אכן מדבר עם מי שאתה מדבר. בוואטסאפ, יש כזה אופציה להיכנס לזה, אני לא זוכר איך מגיעים לזה, אבל ראינו שיש בעצם מספר מאוד מאוד ארוך, שאם אתה מסתכל בשתי פלאפונים על השיחה, ובודק אם זה אותו מספר, אם זה אותו מספר, אתה אכן מדבר עם המכשיר שאתה חושב שאתה מדבר איתו. כמובן, בפועל אף אחד לא עושה את זה, ולכן אם אתה וואטסאפ, אתה יכול תיאורטית להרוס לכולם, בוא נגיד ככה. אוקיי, אז זה end-to-end עם כוכבית ברבון מוגבל. בדיוק. למרות שאתה יודע, תמיד אפשר להגיד שוואטסאפ מבטלים את כל ההצפנה בגרסה הבאה, אבל זה שתי כוכביות אפילו. אוקיי, אז קצת נסכם את מה שאמרנו עכשיו ב... לא, לא נסכם, קודם כל בוא נראה אחרי, ממשנו את הפרוטוקול המאוד מסובך הזה, ובעצם עכשיו הגיע הזמן לפי-אוף, אנחנו עושים decrypt לסשן, והוא בעצם מסתכל רק על הטאגים של ההודעות ומפענח אותם, אנחנו יכולים לראות שהוא עברה פה הודעה, אגב, fun fact, מתחת ל-XML הזה מוצפן, יש לנו עוד פרוטובאף, הפרוטובאף הזה, במקרה הזה זה פרוטובאף שהוא text message, ואנחנו יכולים לראות שהקוד שניסים לכתוב זה בעצם... פונקציה בפייתון, זה מה ששלחתי לחבר שלי. אפשר לראות הודעות אחרות, שבהן אנחנו פשוט, נגיד, שולחים איש קשר, אם מישהו מכם מכיר V-Card, אז פשוט הדאטה של ה-V-Card, ככה הוא נשלח. אפשר גם לשלוח איקונים, שזה פשוט פרוטובאף אחר, עם ה-Latitude ו-Longitude, ואפשר גם להכניס פה איזשהו thumbnail. ואתם יכולים לחשוב שגם, אתם יכולים להניח גם שכל ה-Image Message ו-Video Message, כולם עוברים פחות או יותר ככה, עם כוכביות, שאנחנו עוד שנייה נגיע אליהם, אוקיי? מעולה. אז בואו נסכם קצת במילים את מה שאמרנו. לפרוטוקול עצמו, אם מישהו מכם רוצה לחפש, קוראים X3DH. יש לנו שלוש סוגי מפתחות. Identity, שזה מי שאנחנו, זה בסוף משהו שיצרנו כשהתקנו את האפליקציה, והוא נשאר תמיד אצלנו.
יש לנו את ה-signed key, שזה בעצם משתמשים בו ל-end-to-end encryption, ואת ה-one-time key, שזה מלא מפתחות שאני מאחסן בשרת, זה בדיוק מה שדיברנו עליו, מה שמתחיל את כל התהליך הזה. אני, כשאני, כששרת מבקש ממני, אני מאחסן הרבה מאוד מפתחות, ומי שרוצה לדבר איתי, פשוט שולף מפתח כזה ומדבר איתי. כשהמפתחות נגמרים, השרת יכול לבקש ממני, נגמר לי, תביא לי שוב, ואני מביא לו שוב. ואז, כמו שהראינו בתרשים, כל פעם שאני רוצה לשלוח הודעה למישהו, או שמישהו רוצה לשלוח לי, הוא מבקש את כל הפרטים שלי מהשרת, מוודא אידנטיטי באמצעות המספרים האלה שדיברנו עליהם באפליקציה, ומתחיל את הפרוטוקול באמצעות ה-one-time key. שוב, כל פעם מוסיפים עוד מפתחות חדשים, וככה, וזורקים את הישנים, וככה, כל מי שעכשיו רואה את ההודעות שלנו לא יכול לפענח את מה שהיה קודם, וכל מי שרואה את ההודעות שלנו מעכשיו וזהו, לא יכול לפענח את מה שיבוא אחר כך. בסדר? זה בעצם סוג של מאוד לחומרה הפרוטוקול הזה, הוא גילו מגן מפני כמעט כל מה שהוא יכול. זה נחמד אם מעניין אתכם פרטיות, ואני מניח שמעניין אתכם. אז בואו ניקח קצת, עכשיו שאנחנו יודעים איך מעבירים end-to-end, בואו נשתמש בזה כדי לבנות קבוצות. אז הבעיה הטריוויאלית, הבעיה בפתרון הטריוויאלי, שאנחנו לא רוצים לשלוח עכשיו לכל אחד מחברי הקבוצה, נגיד פה עכשיו יש, לא יודע, אני מניח שבערך 40 אנשים, אני לא רוצה לשלוח כל הודעה בקבוצה לכל אחד מ-40 אנשים ולעשות את, את הפרוטוקול הזה של נטילת ידיים, אז מה שאני עושה זה כאילו קיצור דרך נחמד, אני יוצר איזשהו מפתח הצפנה שנקרא סנדר קי שלי, זה המפתח הצפנה שאיתו אני מצפין את הקבוצה הזאת, ואני מעביר אותו לכל אחד בנפרד. מרגע שיש לכולם את המפתח הצפנה שלי, הם יכולים לפענח את כל ההודעות שלי. אז בואו נראה איך זה קורה. אליס רוצה לשלוח הודעה לקבוצה, אז קודם כל היא מייצרת מפתח אקראי ומעבירה אותו לכולם בהודעות ישירות, אחד-אחד. אחרי שכולם מכירים את המפתח שלה, היא יכולה לשלוח כמה הודעות שהיא רוצה, מוצפנות במפתח הזה, וכולם יכולים להבין. עכשיו, אותו דבר בוב עם המפתח הצפנה שלו, הראינו שלכל שולח יש מפתח הצפנה משלו. ואז כל אחד מהם פשוט מעביר את המפתחות הצפנה, ויכול לשלוח הודעות כאוות נפשו. אוקיי. כמו שאמרנו, מצפינים באמצעות הסנדר קי. נקודה חשובה שצריך לשים לב אליה זה שברגע שמישהו יוצא מהקבוצה, כולם צריכים להחליף את המפתחות שלהם, כדי שאם היה לו איזושהי גישה להודעות המוצפנות, הוא לא יוכל לפענח אותם כי הוא כבר מכיר את המפתחות של כולם. בסדר? אולי. Fun fact, אני actually לקחתי את זה יותר מדי ישיר, אני חשבתי שבאמת צריך לשלוח הודעה פרטית לכל אחד מהצדדים, ואז וואטסאפ פשוט חסמו אותי, כי הם פשוט אמרו, אתה שולח מלא הודעות למלא אנשים בקצת זמן, משהו פה חשוד. אז מסתבר שיש איזשהו אינטרפס מיוחד שדרכו שולחים הודעות של קבוצה. שזה בעצם, אני מצהיר לוואטסאפ שזה הודעות ישירות, אבל גם בגלל הקבוצה הזאת. אוקיי, כמה מילים על מדיה. בעיקרון זה מאוד דומה לגרופ מסאג', אני מייצר איזשהו מפתח אקראי, מצפין איתו את הסרטון שאני רוצה לשלוח ומעלה את זה לשרת, ואז אני שולח לכולם את המפתח הזה באמצעות הודעה, קבוצה או פרטית, איך שבא לי. ככה נראה הפרוטובאף של הודעה תמונה, יש פה URL שאותו אנחנו מקבלים מהשרת אחרי שהעלינו את הקובץ אליו, יש פה איזשהו שם אתה 56 כדי לוודא שאכן הצלחנו לפענח נכונה, ויש את המדיה קי, שהוא המפתח שאותו אנחנו מצפינים את מה שקיבלנו מהשרת. אפשר אפילו להכניס פה איזשהו thumbnail, שזה בעצם התמונה בקטנה, ואז אנחנו לא צריכים לחכות לשרת כדי להוריד את התמונה המלאה. אוקיי, עד כה כולם בסדר? שאלה בקשר למדיה. כן. הרבה פעמים שאתה מוחק איזשהו מדיה מהמכשיר שלך, אז אתה לא יכול לראות אותו יותר. עכשיו, שזה נשמע מוזר, כי אתה אומר שזה בשרת שלהם. עכשיו, יכול להיות שהם באמת מוחקים אחרי זמן מסוים, למרות שחשבתי אולי שיש פה איזושהי, שהם גם מורידים את זה למכשיר שלך וגם מעלים את זה לסרבר שלהם ועושים איזשהו, אני לא בדיוק יודע, אבל אולי אתה יודע יותר טוב ממני. לא הבנתי, אז השאלה היא בעצם למה זה קורה? למה הודעה, אי אפשר יותר להוריד את המדיה הזה מתישהו? כן. כן, אז אני מניח שמתישהו הם עושים כנראה ניקוי כדי לא להתמלא יותר מדי. אבל אני חושב שהסיבה העיקרית שאי אפשר לפענח מדיות, זה בגלל שמחקת את ההודעה הזאת, את המדיה מסאג' הזה, ובעצם איבדת את המפתח פענוח בעצם. ואז אתה יכול להוריד את הקובץ, אבל אין לך מה לעשות איתו. הבנתי, אוקיי. שאלה מולה. אוקיי, אז זה עכשיו איך הוואטסאפ עצמו עובד, זה בעצם
פחות או יותר מכסה את כל הדברים, כל שאר הדברים, שיחות, live location, זה פשוט איטרציות, גלגולים של אותו הרעיון, בסוף יש לנו את כל הפרימיטיבות האלה של שליחות הודעות מצפנות. מה שכן, יש נקודה שאני חייב לכם, זה בעצם איך אנחנו עושים לוגין, או רגיסטרציה, או איך שאנחנו מאמתים את המספר טלפון. כי זה עדיין משהו שלא נגענו בו. אז אחרי הרבה מחקר, הסיבה שלא הצלחנו לראות את זה אז, בסניפינג, זה בגלל שזה בפרוטוקול אחר לגמרי, זה עובד בכלל ב-HTTPS, שוב, זה איזשהו רליק מגרסאות קודמות של וואטסאפ, וזה מאומת על ידי Self-Signed Certificate, שבגדול זה אומר שכמעט קשה מאוד לפענח את התעבורה הזאת, אם אתה לא וואטסאפ, ולכן האופציה שלי הייתה או להתחיל לעבוד כדי לפענח את זה, או פשוט להסתכל על הקוד ולהבין מה קורה. עכשיו, זה לא תהליך קל, אבל לאט לאט מצליחים להבין מה קורה. זה נגיד דוגמה למחוזות שנמצאות בקוד, זה לא מאוד סימפטי, אבל אפשר לראות שיש פה את המחוזת ENC, שאיזשהו format string, אפשר לראות שיש פה OSCII, שזה הולך להיות חשוב בהמשך, WWhatsAppNet, שזה כנראה הדומיין שאליו אנחנו שולחים את, את הבקשות האלה, ו-E-Identity, שזה אם זה מזכיר לכם המפתח הצפנה של ה-Identity, המפתח הצפנה שיצרנו בהתחלה ונשאר איתנו לנצח. אז אנחנו מגלים בעצם שהבקשות נראות ככה, יש לנו איזשהו דומיין של V-WhatsAppNet, איזשהו אופקוד, מאוד RESTful API כזה, שאומר קוד, המטרה שלו בעצם אומרת, אני רוצה לבקש קוד עבור המספר הזה, ו-ENC, שזה בעצם, ENC זה קיצור של encryption, בעצם איזשהו משהו מוצפן, איזשהו פרמטרי. אז אנחנו עושים reversing, מגלים איך ההצפנה הזאת עובדת, והראינו בעצם שזה עובד מאוד דומה להבטחת מפתחות, להחלפת מפתחות שלנו קודם, אנחנו יוצרים איזשהו מפתח פרטי, מצפינים איתו את הדאטה במציאות המפתח הפומבי של השרת ש... נמצא אצלנו באפליקציה מבעוד מועד, ואת כל הדבר הזה אנחנו שמים בבייס 64. בפועל אנחנו רואים מה קורה בתוך הדבר הזה, יש לנו, רואים שיש את המספר טלפון, ואז לשאלה מקודם, כאן הוא מעביר את המספר טלפון, אני אומר לו, המתוד הוא voice, אני רוצה שתתקשר אליי ותגיד לי מה הקוד, לא SMS, אני הגעתי, כאילו אישית, אני הגעתי למסקנה שככה פחות חוסמים אותך, אולי זה סתם איזשהו וודו שהגעתי אליו, ויש לנו את האוסקי הזה. עכשיו, מה שמגניב באוסקי, זה שה... טוב, רגע, אנחנו נגיע לאופקי, יש את הטוקן הזה, שעליו אני קצת רוצה להרחיב. הקטע בטוקן הזה זה שהוא איזשהו סטרינג שנורא קשה לייצר, נורא מעצבן לייצר, יותר נכון להגיד, אבל משום מה חייבים אותו. למה? ככה. אז בואו נסתכל קצת איך מייצרים את הסטרינג הזה, כי אם אנחנו רוצים להיות מסוגלים לעשות בוט של וואטסאפ, אנחנו נצטרך לדעת לזייף את הסטרינג הזה. אז... אני לא ברור לי למה, אולי איזשהו סוג של הגנה, גורם להם לישון טוב יותר בלילה שיש את הדבר הזה בכל בקשה, אני חושב שזה מיותר. הרינו בעצם לקחת את החרפש הזה, להוסיף לו את האשכרה PNG של וואטסאפ, כי הוא לקרוא את ה-PNG בבינארית, ולהוסיף אותו לחרפש הזה, ואז לקחת את ה-Classes Direct, שזה מה שמכיל את כל הג'אבה, ולעשות לו MD5. כל שלושת הדברים האלה ביחד הם הטוקן. אם הטוקן שאתם הגעתם מהם הוא לא כמו הטוקן שהשרת הגיע אליו, אז הוא פשוט אומר לכם לא. וזה מאוד מרגיז להתחיל להבין, אולי החרפש פה לא נכון, אולי לקחתי את ה-PNG הלא נכון, כאילו, מה, למה? אבל זהו. וואו, איך הגעת לזה? הרבה מאוד פריסה סטטית. הרבה מאוד. ואני לא אשקר, הייתה לי גם עזרה מהפרויקטים הקודמים שראינו, מ-Chat API ו-YoSAP. וואו, נשמע כמו מדע בדיוני. זה מה שקורה אצלך במכשיר כל פעם שאתה מאמת מספר טלפון. אוקיי, אז עכשיו בואו נסכם את כל הדבר הזה ביחד. אחרי שאנחנו מאמתים את הקוד, אנחנו בעצם עושים לוגין על ידי פונקציית ה-exist, ככה נראית, ובאנק הזה אנחנו בעצם אומרים לו, הנה המספר טלפון שלי, הנה הטוקן שהצלחתי לזייף, ומביאים לו גם את ה-identity, את ה-ESCII, שזה הדברים שצריך בשביל ההצפנה ה-end-to-end, והכי חשוב, אנחנו מביאים לו את ה-OSCII. עכשיו, מה זה ה-OSCII? ה-OSCII זה איזשהו מפתח פרטי שיצרנו, והוא משמש בעצם, אם אתם זוכרים את הפרוטוקול של, של נויז, הוא בעצם משמש בתור הסטטי של הקליינט. ואז בעצם כל פעם שאנחנו עושים נויז הנדשייק, השרת רואה את הסטטיקי שלנו, אומר, רגע, הוא רשום למספר הזה, ויודע בדיוק מה, מי אנחנו. בעצם מקבלים פה בעצם passwordless login. אוקיי? זה בעצם האותנטיקציה הנחשפת. ככה השרת מכיר אותנו. מעולה. אז כמו שאמרתי, אנחנו מתחברים עם האקזיסט הזה, השרת מקשר את המפתח הסטטי הזה
למספר טלפון שלנו, ואז שאנחנו בנויז הנשק, מביאים לו את הסטטי הזה, הוא יודע, זה היוזר הזה, הנה המספר שלו, הנה מה שהוא יכול לעשות, הנה מה שהוא לא יכול לעשות, הנה הקבוצה שהוא חבר בהם וכו'. האמת שמה שאני אהבתי בקטע הזה, שמשתמשים בנויז הנשק כדי אשכרה לוודא את האותנטיקציה שלך. בניגוד לסתם לעטוף את זה ולהגיד, הנה, עשינו הצפנה. אוקיי, אז בואו נסכם מה הגענו, כי עשינו דרך ארוכה. התחלנו בסניפינג, קיבלנו את האורחים, מצאנו פרוטובאף, עשינו ריברסינג לפרוטובאף, גילינו שיש את העברת מפתחות האלה, הבנו איך החלפת מפתחות עובדת, עשינו, החלשנו את המפתחות כדי להצליח לפענח את כל ההודעות, קראנו XML על ידי זה שהבנו איך PHP עובד, אחרי זה קראנו על סיגנל פרוטוקול ומימשנו גם אותו, אחרי זה הבנו איך גרופ מסג'ינג עובד ואיך מדיה עובד, פרסנו סטאדית כדי להבין איך הלוגין ואיך הרגיסטרציה עובדת, ובסופו של דבר גם קראנו את ה-PNG והכנסנו אותו לטוקן שלנו. אוקיי, אז זה בעצם כל עובדת המחקר. עכשיו נדבר על החלק הכיף. אז יש לנו מחקר, יש לנו, הכנו בוט באמצעות המחקר הזה, פה החלק הכיף. מה הייתם עושים אם היה לכם API לוואטסאפ? רעיונות, מישהו? לוקח תמונה ששולחים בקבוצה, ומחליף את הפרצוף למישהו אחר, ושולח את החזרה. אוקיי, זה ניחוש מעולה, כי למעשה זה בדיוק מה שעשיתי. אז הדבר הראשון שקודם כל חייבים לעשות, זה לעשות איזשהו TCP socket שמתקשר מול וואטסאפ. הדבר השני שעשיתי זה הפרצופולוג בשמו המקצועי. אנחנו עוד שנייה נראה מה זה אומר. אז בואו נראה קצת איך הדבר הזה עובד. סליחה, יש שאלה? לא, אוקיי, מעולה. אז יש לנו פה את הוואטסאפ וויב שפתחתי מהצד, וקליינט נקרא סנדר ורסיבר, שזה העליון והתחתון, שמקבלים ושולחים הודעות. מה שאנחנו יכולים לראות, שאם אני שולח הודעה לבוט שלי, שהשם שלו כמובן not bot, אפשר לראות שההודעה הגיעה בהצלחה, פוענחה וכל מה שצריך הגיעה בהצלחה לרסיבר. אם אני שולח הודעה, אז היא מגיעה חזרה לוואטסאפ והכל נראה בסדר. אני יכול לשלוח הרבה הודעות, ואני יכול ממש לנהל ככה שיחה, וכל הודעה שנשלחת מגיעה לפה, כל הודעה שמתקבלת מגיעה לשם. סליחה. ובעצם קיבלתי פה איזה סוג של אינטרפייס של TCP. עכשיו, הסיבה שזה שתי פרוססים ולא אחד, כאילו אחד של רסיבר ואחד של סנדר, זה סתם כן יצלן. בעיקרון אפשר לעשות את זה לגמרי פרוסס אחד, כמו נטקאט, אם אתם מכירים. ואז ה-API שתמיד רציתם לוואטסאפ. הבעיה במובן שזה רק טקסט, ואנחנו במאה ה-21, אנחנו רוצים מדיה ותמונות. פה נכנס הבוט השני שלי, שהמטרה שלו בגדול זה לעבוד בקבוצות חברים. עכשיו, איך שהוא עובד, בעיקרון הוא מאזין לתמונות שנשלחות בקבוצה, וברגע שאני שולח איזושהי תמונה, הוא מקבל את התמונה הזאת, עושה עליה איזשהו אלגוריתם, מזהה פרצופים, ושולח חזרה תמונה כזאת. אני לא יודע אם אפשר לראות שהוא בעצם החליף את כל הפנים בפנים שהחלטנו מראש. עכשיו, פה ספציפית זה אנדי סמברג, בקבוצות עם חברים שלי זה איזשהו חבר מסוים שהחלטתי להתעלל בו. נקרא לו שם קוד גיל, פשוט כזה השם שלו. וזה עובד על כל תמונה. נגיד טראמפ, לפעמים זה עובד יותר טוב, לפעמים זה עובד פחות טוב, וזה פשוט נהיה אין סוף שעות של הנאה, גם לי וגם לחברים בקבוצה. טוב, אז בואו נסכם מה למדנו בעצם מכל התהליך הזה. קודם כל, מודיעין זה חשוב. כאילו, הרבה מאוד מהמסקנות שהגעתי אליהם, זה בגלל שקראתי את ה-white paper, זה בגלל שהסתכלתי על chat API ו-YoSap. לחשוב הרבה מאוד לפני שפועלים, אם הייתי מתחיל באנליזה סטטית של הקוד, במקום לעשות סניפינג, הייתי שורף המון המון זמן בלהבין איך נויז עובד. עוד משהו שאני רוצה להנחיל זה את היכולת ללמוד על ידי עשייה. כלומר, נגיד בנויז, במקום לקרוא את המאמר המאוד ארוך שלהם, אז פשוט מימשתי את הפרוטוקול בעצמי באמצעות עזרה, ואז בעצם הבנתי איך הוא עובד הרבה יותר טוב ממה שיכולתי להבין אם סתם הייתי קורא את זה. מותר לעשות פאצ'ינג. פאצ'ינג זה טכניקה חוקית ולגיטימית, אפילו אם בתוצר הסופי הבוט אני בכלל לא עושה פאצ'ינג לשום דבר. אבל במחקר זה שווה זהב. זה בעצם מה שפתח את כל ה... פתח את ה... את ה... שבר את הסכר, מה שנקרא. לכל ה-XML והפרוטובאף ומכל הדברים שהגיעו מתחת. אבל הבוט לא חייב לעשות פאצ'ינג? לא, הבוט הוא קליינט של וואטסאפ בפני עצמו. הוא מתפקד כמו שהאפליקציה של וואטסאפ מתפקדת.
הוא יוצר את המפתחות בעצמו, הוא מחליף אותם עם השרת, ובגלל שהוא חלק מהשיחה, הוא יכול בעצם, הוא לא צריך בעצם שום שבירה של פרוטוקול, הוא בעצם, הפרוטוקול כמו שהתכוונו שישתמשו בו. הבנתי. אולי. עוד נקודה שאני רוצה להעלות, זה שגם חברות שהן קטנות, מצליחות, חדשניות, כמו וואטסאפ, יש בהן מלא קוד לגאסי, הן עושות פאץ' על פאץ' על פאץ', בסוף הרגיסטרציה קורית ככה, כי ככה זה היה לפני 4 שנים, בסוף הכל XML, יש לנו בסוף פרוטובאף, שבתוכו יש הצפנה, שבתוכו יש XML, שבתוכו יש עוד פרוטובאף של הצפנה. כאילו, מה? אבל ארגונים זה, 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 ארגונים זה דברים איטיים, אין מה לעשות. שאלות. כמה זמן זה לקח לך? בגדול סדר גודל של שבועיים, שלושה. זה היה בשביל הכיף, כן? כן, כן, זה בשביל הכיף. הייתי, זה אחרי שהשתחררתי מהצבא, לא היה לי מה לעשות, במקום טיול אחרי צבא, פרסתי את וואטסאפ. לכבוד. אז זכור לי שבהתחלה אמרת כאילו, שלא להציג את עצמך, אבל לא זוכר אם I blacked out או משהו, אבל כאילו, איפה אתה עובד? כאילו, אתה security expert וזה? לא, היום אני, בצבא עשיתי הרבה סקיורטי, היום אני עובד במג'יק ליפ, שאני בעיקר עושה עבודת אמבדד. אז היום אני לא באופן ישיר עובד רבתך. התחלת בלהגיד שה-end-to-end, וואטסאפ עצמם לא אמורים לפענח את זה, ואז אתה פענחת את זה בעצמך, גם הודעות שנשלחו לך, זאת אומרת שלא היה לך את הפרייבט קי של מי ששלח לך, אז לא בדיוק הבנתי איך. אוקיי, אז הנקודה היא שה... שוב, כל הפרייבט קים האלה מגונרתים על ידי אותה ספרייה שפצפצנו. אז ברגע שעשיתי את זה פעם אחת, יש לי את המפתחות הפרטיים של כל מה שיוצא מהמכשיר הזה. הבנתי. זאת אומרת שוואטסאפ עדיין לא יכולים לעשות את זה בעצמם, כי אין להם את הפיזית, את המכשיר. כי הם לא יכולים לעשות, הם לא יכולים לעשות פאץ'. בדיוק. כאילו, יש להם את הקוד של האפליקציה ויכולים לדחוף לך עדכונים, אז... כן. כן, זה סיפור אחר. אוקיי, עוד שאלות?